יש כאלה הרבה מאוד, הרבה מאוד בגלל שאף אחד שלא ארוך יש לו חותם, אף. יאללה. ראית את החותמן? כן. אוי, יש גם שם עוד אחד, ועוד אחד שם, אתה רואה? הנה דובי, אדם, תנמי אותו. הוא פרוותי? לא חיים שאני אוהבת. אני לא מת להם כזה, מה, הם מתקפים על זה? כן, הם עושים כמוך, הם אוהבים מסלולים. קצת שמנמן כזה. צלמי, צלמי, צלמי אותו. איזה חמוד. זה שלוש דובות. מי שלא רואה יכול לבוא לצד הזה רואים יותר טוב. סליחה. אוקיי, אפשר לתת לילדים היא מגרדת באף. דובי בובי, דובי קוראים לו דובי שלובי. זה דוב לבן. זה ללא הגבלה, שרה. יאללה, כן, יאללה, בואו נעשה הפסקה, בואו, בואו ילדים. חטיף! יאללה.